חיבוק. לני. לני. לני! אני יכול חיבוק ונשיקה? לני. אני יכול חיבוק ונשיקה? כן! יא! איפה בובה? בובה. איפה הבובה? כן, הנה היא. כל הכבוד. טובה לבובה. טובה, תעשי לה טובה. טובה. טובה לבובה. טובה. תני לה נשיקה. נשיקה לבובה. איזה חמודת. כן, חיבוק, חיבוק לבובה. חיבוק, חיבוק, חיבוק לבובה. חיבוק, תני לה חיבוק לבובה. כן. איזה חמודת. רוצה להמשיך להתעסק בזה? גמרת על זה את הבריאות כבר, די, זהו. לא השארת מזה כלום כבר.